אנחנו במעבדה של הדין, מה שרואים מאחוריי זה מכשיר שנקרא מיקרוסקופ אלקטרוני, שעושה שתי דברים. אחד, מגדיל פי מיליון את פני השטח, מאפשר לנו למצוא כל מה שאנחנו רוצים. והדבר השני, הוא יורה ניטרונים על החומר, הניטרונים נקלטים ונותנים לנו תוצאה איזה חומרים ישנם על פני השטח, ואנחנו כמובן רוצים לראות את מה שאנחנו מצפים על פני השטח. היתרון של המיקרוסקופ האלקטרוני שנמצא אצלנו במעבדה, שמאפשר לנו בזמן אמת לראות מה מצב השתל או מה מצב הבאץ' ולהחליט אם אנחנו רוצים להמשיך או רוצים לעשות טיפול מחדש. מהמיקרוסקופ האלקטרוני אנחנו עושים עוד סדרה של בדיקות. הבדיקות בחדר הזה נעשות על ידי מהנדסים. יושב פה אלכסיי ומפעיל מכשיר שנקרא אליקונה, זה מיקרוסקופ מיוחד שמראה מסוגל להראות בתלת ממד. אנחנו בודקים בתלת ממד כל מיני דברים שאנחנו לא יכולים לבדוק במיקרוסקופים רגילים, כולל את עומק הגרעון שאנחנו עושים לשתל. כמו כן, גם אנחנו יכולים לראות פה את הפלוט של המקדח שאתם משתמשים בו, ולמדוד אותו ולראות שהוא בהתאם למה שרצינו לייצר. עוד ציוד שראינו זה ציוד של מכונות פתיג או מכונות התעייפות. יש לנו מכונה רטובה ומכונה יבשה. המכונות מדפיסות את התוצאות שלהם, מכות בשתל והמבנה 5 מיליון פעם עד שהוא נשבר. הוא חייב להישבר בכוח מסוים שבו אנחנו רוצים לראות את זה. אנחנו משתמשים בזה הן לצורך הפיתוח והן לצורך בדיקות תקופתיות, לראות ששום דבר לא השתנה באיכות שלנו. תודה שצפיתם בנו. בפרק הבא אנחנו ניכנס יחד לחדר הנקי לראות איך אורזים את השתלים.